חוקי קירוב. משתמשים בחוקי קירוב כאשר חיבור הוא לא חיבור בטור או לא חיבור במקביל, אי אפשר לזהות אותו, או שיש יותר ממקור מתח אחד שמחוברים בצורות שונות, כמו שאתם רואים בסרטוט. חוקי קירוב, קיימים שני חוקי קירוב. החוק הראשון זה חוק הזרמים, והשני זה חוק העניבה. אני אתחיל מחוק הזרמים. ממה מתחילים תרגיל של חוקי קירוב? מתחילים שלב אחד, קביעת הזרמים. קביעת הזרמים. איך אנחנו קובעים את הזרמים? אין שום חוקיות לזה, אבל כלל, יש כלל אחד שצריך לשמור עליו, שזרם נשאר קבוע מצומת לצומת. זרם קבוע מצומת לצומת. ברגע שיש צומת, הזרמים כבר משתנים. נניח שאני מסתכל על קטע BC, אני אנסה לעשות את זה בצבעים שונים. בקטע A, B, C ו-D זורם זרם קבוע. למה זרם קבוע? חיבור בטור. אין כאן פיצול, הצומת הראשונה זה A וצומת השנייה זאת D. אז מצומת לצומת בקטע A, B, C, D יש לי איזשהו זרם, אני אקרא לו זרם I. אחד. אין משמעות איך לקרוא, אז הזרם הוא זורם בצורה כזאת. כלפי מעלה, אני אנסה לעשות את זה ישר יותר. ממש לא. טוב, אז נשתמש בכלי. הכיוון הזרם, אני בחרתי הכיוון הזה ככיוון חיובי של הזרם. אם תבחרו אחרת, שום דבר לא ישתנה, מקסימום תקבלו זרם שלילי בסוף, וזו לא טעות. אז הזרם הזה, אני קורא לו זרם I1. הלאה. הזרם הזה, שוב, הוא מתחיל בצומת A ומסתיים בצומת D. החל מצומת D, יש לי עוד שני ענפים. יש לי ענף DEFA, ששם זורם זרם אחד, וענף DA ישר, שזורם זרם שני. נניח שאני אומר שבענף, נעשה ענף D מ-D ל-E, מ-E ל-F ומ-F ל-A, זורם זרם I2. ומה יהיה? אז בקטע DEFA, DEFA, זורם זרם שאני קראתי לו I2. אז כרגע יש לי שני זרמים, זרם I1 שהוא זורם A, B, C, D, וזרם I2, D, E, F, A. מה לגבי הזרם הזה? לגבי הזרם הזה אני לא יודע מה, אני לא יודע מה הכיוון שלו, אבל חייב להיות כלל אחד. לפחות, לפחות, בכל צומת כמובן, לפחות זרם אחד נכנס, אחד נכנס, ולפחות זרם אחד יוצא. לפחות זרם אחד יוצא. אם תנאי הזה מתקיים, אז אין שום מגבלה. אני יודע שלצומת D זרם I1 נכנס וזרם I2 יוצא. אז זרם, זרם כאן יכול או להיכנס או לצאת, אין לזה שום מגבלה. אז מה שאני עושה, בגלל שיש כאן מקור מתח, אני מחליט, שרירותי לגמרי, לא מחייב, שהזרם כאן יזרום זרם, איזשהו זרם. למה שווה זרם הזה? לזרם הזה עדיף ישר לתת שם, תסתכלו. חוק הראשון של קירוב אומר שסכום הזרמים בצומת שווה לאפס, סיגמה I, סיגמה I. I בכל צומת שווה לאפס. זרם נכנס נחשב חיובי, נכנס הוא חיובי, יוצא הוא שלילי. אז יש לי כאן לצומת D נכנסים שני זרמים, I1 ועוד איזשהו, טוב אני אתן לו I3 שיהיה, I3. אז לפי חוק ראשון, חוק ראשון, חוק הזרמים של קירוב, אני יכול לכתוב ש-I1 ועוד I3, זה זרמים נכנסים הם חיובים, מינוס I2 שווה ל-0. מפה אני יכול להגיע לזה ש-I2 הוא שווה ל-I1, רגע זה 3, I1 ועוד I2.
3. סיימנו עם זרמים. אז יש לי כאן שלושה זרמים שהם זורמים ברגע, זרם שלישי, אני אכתוב כאן, זרם שלישי זורם מ-A, מ-A ל-C, זה זרם I3, שהוא שווה ל, אם אני אבודד מפה I3, הוא שווה ל-I2 מינוס I1. I2 מינוס I1. זהו, סיימנו עם הזרמים, וכרגע אני עובר לחוק השני של קירהוף. החוק השני של קירהוף הוא חוק המתחים או חוק העניבה. הוא מדבר על הניסוח המתמטי שלו, הוא כזה שסכום הקאמים, סיגמה אפסילון, בכל מעגל סגור שווה לסכום מפלי מתח, I כפול R. טוב, לפני שנתחיל, יש כאן עוד כמה כללים, אז נתחיל שלב ראשון בחלק הזה, בחוק השני, זה מגמה. קביעת מגמה, מגמה באופן שרירותי לגמרי. מה זה אומר מגמה? אני לוקח מגמה כלשהו, כל מעגל סגור, לא משנה, יש שם מקור מתח, אין שם מקור מתח, הוא ישר, עקום, אז אפשר לעשות כאן במעגל הזה, אפשר לבחור שלוש מגמות. מגמות, לולאות, חוגים, כל אחד קורא לזה בצורה אחרת. אז הראשון, נניח, מתחיל מכאן, מפה עד לפה, כלומר מגמה אחת לפי אותיות זה D, C, B, A ושוב D, מעגל סגור. מגמה שנייה, לא משנה באיזה כיוון, אני לא מדבר על כיוונים, זה D, E, F, A ושוב D. מגמה שלישית או חוג שלישי, למשל E, F, A, B, C, D, E, כלומר או גדול או קטן אחד או קטן שני. אני ארשום את המשוואות לכל אחד מהם, למרות שאני צריך, יש לי כאן שלושה זרמים, אז יש שלושה נעלמים, לכן אני צריך שלוש משוואות. משוואה אחת אנחנו קיבלנו כאן זרמים, זאת משוואה אחת, ואני צריך בעצם עוד שתי משוואות, אבל אני ארשום שלוש כדי להמחיש את השימוש בחוק שני של קירהוף. אז ככה. אחד. אני מתחיל מסיגמה קאם. בוחר מגמה אחת, נניח מגמה הזאת, זאת מגמה אחת. מגמה אחת, מגמה אחת. זה לא I, זה מגמה אחת. או נעשה אותה מגמה א', כדי לא להסתבך. מגמה א'. מגמה א' באותיות זה יתחיל, נניח, מ-A ל-D, ל-C, ל-B, ל- A בחזרה. זאת מגמה אחת. כלומר, זה מתחיל, לא משנה מאיפה זה מתחיל, הנה. זאת המגמה השחורה. יש לי כאן שני מקורות קאם. כלל כזה. אם מקור קאם עוברים ממינוס לפלוס בכיוון הזה, אם עוברים מקור קאם ממינוס לפלוס, אז המקור קאם נחשב חיובי. אם עוברים מקור קאם מפלוס למינוס בכיוון כזה, אז מקור נחשב שלילי. בואו נראה מה יש לי כאן. אני מתחיל מנקודה הזאת. מתחיל, הולך בכיוון המגמה, האפסילון 1, אני עובר מפלוס למינוס, לכן אפסילון 1 הוא שלילי. אז אני כותב מינוס אפסילון 1. ממשיך, כרגע אני מדבר רק על קאמים, ממשיך, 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 את הקאם שני אני עובר ממינוס לפלוס, לכן הוא חיובי, אז פלוס אפסילון 2, וזה שווה לסכום מפלי מתח. מה שאתם צריכים לזכור לגבי מפלי מתח, אם זרם בכיוון המגמה, בכיוון המגמה שבחרנו באופן שרירותי, אז הזרם נחשב חיובי. אם זרם נגד כיוון המגמה שבחרנו באופן שרירותי, אז הזרם נחשב שלילי. בואו נראה. זאת המגמה שלנו. אני אצייר פה חיצים. הנה, זה חץ, זה חץ, זה כיוון המגמה. ככה.
אז אם אני הולך בכיוון המגמה, מתחיל מפה, זרם I3, אני בחרתי שהוא כלפי מעלה, וגם כיוון המגמה כלפי מעלה, לכן זרם I3 הוא חיובי. מה אני עושה? אני אכתוב באדום. I3 כפול, ההתנגדות פה היא R2, כפול R2. ממשיך. במקום הזה זורם זרם I1, אבל מה אנחנו יודעים? זרם I1 כאן הוא עולה, אז בתוך הנגד הזה זרם I1 הוא נגד כיוון המגמה, זה I1, לכן הוא שלילי. אז אני כותב כאן מינוס I1 כפול R1. זהו, סיימנו עם המגמה הזאת. כרגע אני בוחר מגמה אחרת. מגמה שנייה, אני אקח אותה, לא משנה, גם בכיוון כזה. זאת תהיה המגמה השנייה. למה בכיוון הזה? כי אני יודע שאם אני אלך בכיוון הזה, אני אעבור את המקור מתח, מקור קם, ממינוס לפלוס, ואז הוא יהיה חיובי. זה יותר נוח לי. אז, נתחיל. סיגמה קאמים. כאן במעגל הזה בצהוב יש לי רק קאם אחד, שזה אפסילון 2, והוא חיובי כי אנחנו עוברים אותו ממינוס לפלוס. אז אפסילון 2 שווה. נתחיל. זרם I3 הוא בכיוון המגמה. זה כיוון המגמה. זרם I3 הוא בכיוון המגמה, לכן הוא חיובי. אם הוא בכיוון המגמה והוא חיובי, אז אני כותב זה שווה I3 חיובי, I3 כפול R2. זה R2. הלאה, ממשיך. כאן הזרם הזה, הזרם I2, הוא בכיוון המגמה, לכן הוא חיובי, אז פלוס. בואו ניקח את הצבע שלו. כחול פלוס I2, פלוס I2 כפול R3. זהו, מספיק לי, יש לי שלוש משוואות, שלושה נעלמים, אז אני ארשום כאן את המשוואות כולל מספרים, אני אציב מספרים. בואו נמספר, זאת משוואה מספר 1, זאת משוואה מספר 2, וזאת משוואה מספר 3. אז כרגע לאחד אין לי מספרים, אז אני מתחיל ממשוואה מספר 2. משוואה מספר 2 ייראה ככה. מינוס אפסילון 1 זה מינוס 6, פלוס אפסילון 2 פלוס 3, שווה ל-I3, אנחנו לא יודעים עליו שום דבר, I3 כפול R2 שזה 20, ומינוס I1, גם אנחנו לא יודעים עליו שום דבר, מינוס I1 כפול R1 שזה 10. משוואה 3 עם מספרים. משוואה 3 עם מספרים, ככה. הקאם היחיד שיש לי במשוואה הזאת, הקאם היחיד זה 3 והוא חיובי. אז 3 שווה. I3 לא ידוע, I3 כפול R2 20, פלוס I2 לא ידוע, כפול R3 40. יש לי כרגע שתי משוואות עם שלושה נעלמים, לא פתיר, לכן אני מוסיף את המשוואה הראשונה, המשוואה מספר 1. בואו נראה מה עשינו, עשינו ש... I1 ועוד I3 שווה ל-I2. I1 ועוד I3 שווה ל-I2. בואו נבדוק כמות משוואות, כמות נעלמים. יש לי 3 משוואות וכמות נעלמים, גם 3 נעלמים. I1, I2 ו-I3. מפה מתמטיקה לפתור מערכת של 3 משוואות, 3 נעלמים. אפשר לעשות את זה בעזרת מטריצות במחשבון.